ירדנו מיודנראט אחרי כמה ימים שהרשו לרדת, ונכנסנו לדירות ריקות. ואז היה איתנו יחד ראש היודנראט. ואז התברר שהאנגל הזה הבטיח לחברי יודנראט לקחת אותם למחנה שלו. זה מחנה עבודה, בתנאים טובים. כנראה נתנו לו הרבה כסף. ואבא ניסה וביקש, לא הצליח. אבל איכשהו אחר כך, או שהיה מקום פנוי, אני לא זוכרת איך, אבל אבא קיבל רישיון להיכנס למחנה הזה. ואחר כך כולם, מי שעוד נשאר, כולל אלה מיודנראט, כולם נוסעים הלאה לפיאסקי, זה נקרא, על יד לובלין, פיאסקי לובלסקי. וכל אחד היה צריך לזכור עגלה עם סוס, גוי, שיקח אותנו לפיאסקי, כי זה רחוק. אז אנחנו היינו, אבא, אמא, אני ואחי, היו שתי בנות דוד של אבא שלי. לאחת היו 2 ילדים, ולשנייה ילדה בת 2, שאבא כבר לא היה. ונסענו. אין, היום אם אני אספר שאנשים לא ברחו, והגרמנים לא הלכו אחרי העגלות האלה, פשוט טמטום כללי כזה. אם אנחנו באמת לא בני אדם, אז ככה מתנהגים. את זוכרת את השמות של בנות הדוד והמשפחה? כן, אני זוכרת. תגידי. אחת הייתה שבעלה היה איתנו אחר כך. הייתה פריידה פוד, עם 2 ילדים, והייתה גלה, עם ילדה בת 2, גלה פרידמן. נסענו. אז היה לה את אותו שם של אימא שלך? כן, אני לא יודעת איכשהו, אחר כך הבנתי, היה איזשהו קשר, אני לא יודעת בדיוק איזה. ונסענו והגענו לכתובת וונצ'נה. כל אלה מיודנראט נכנסו ישר לוונצ'נה, ואנחנו היינו צריכים להמשיך. אז אבא הוציא את הרישיון שלו, נתן לאחי, ואמר לו, אז עכשיו אתה יוסף ויינברג. ואחי ירד, ועבר לעגלה של ידידים שלנו, שנכנסו לתוך וונצ'נה. בן כמה הוא היה אז? 16. לא זוכרת. אני לא זוכרת את הפרידה. המשכנו לנסוע. פתאום ראינו שיהודים הולכים באמצע הכביש לכיוון הפוך.
אז הם ניגשו ואמרו, לאן? אבא אמר, נוסעים לפיאסקי. למה אתם נוסעים לפיאסקי? שם זה כבר הסוף, קודם כל מפרידים בין בני משפחה. אז יותר טוב לברוח, לכת. אבא עם זה שהיה איתנו אחר כך, אבא ניגש אליו והתחילו לדבר. ואבא ניגש אליי, משך אותי ביד, ואמר, בואי איתי.